Netanyahu, perjuangan Israel belum selesai dan belum berakhir. אזרחי ישראל היקרים, במשך עשרות שנים אני נאבק במאמצים של איראן להתחמש בנשק גרעיני. אני יכול להגדיר את זה כמשימת חיי. עמדתי בה עד היום ואני אעמוד בה גם בעתיד. עם הסכם, בלי הסכם, לאיראן לא יהיה נשק גרעיני. לא היום ולא מחר. כל עוד אני ראש ממשלת ישראל, זה לא יקרה. עכשיו אני שומע אנשים שואלים, מה השגנו? ואני עונה להם, מה השגנו? הרחקנו מעלינו סכנת השמדה מיידית. יחד עם ידידינו האמריקנים, יצאנו למטס התקיפה הגדול ביותר בתולדות ישראל. סיכלנו את מדעני הגרעין, ערפנו את מנהיגי משטר הטרור, ריסקנו את מפעלי הגרעין, השמדנו טילים ואת רוב רובם של המפעלים שמייצרים טילים. פגענו באין ספור תעשיות ותשתיות צבאיות. השמדנו את חיל הים שלהם, את חיל האוויר שלהם, סיכלנו מפקדי בסיס שטבחו בעם האיראני. גרמנו נזק אדיר. אנחנו מעריכים את זה במאות מיליארדי דולרים, יש שמעריכים את זה אפילו קרוב לטריליון דולרים. נזק אדיר לכלכלת איראן, שלקח להם עשרות שנים לבנות. אבל הנה הדבר הכי חשוב. הדבר הכי חשוב, שהצלנו את מדינת ישראל מאיום השמדה גרעינית. כי צריך להבין, איראן דהרה לגרעין, ממש לפני עמקה לביא, היא דהרה לגרעין, ודהרה להטמין את תעשיית הגרעין והטילים שלה עמוק מתחת לאדמה. אם לא היינו פועלים בזמן שבו פעלנו, ובעוצמה שבה פעלנו, גם בעמקה לביא, ואחר כך בשאגת הארי, בשיתוף פעולה היסטורי עם הנשיא טראמפ ועם הצבא האמריקני, אם לא היינו פועלים בדרך הזו, לאיראן כבר היו פצצות אטום. ומה המשמעות? המשמעות היא שמיליוני אזרחי ישראל, אתם ששומעים אותי עכשיו, כולכם הייתם בסכנה איומה של מוות המוני. כולנו היינו בסכנה הזאת. ואת הסכנה הזאת של חיסול אוכלוסיית ישראל, הרחקנו מעלינו לשנים. זה מה שהשגנו. הצלנו את מדינת ישראל מהשמדה. אבל אני אומר לכם, אזרחי ישראל, המאבק לא תם ונשלם. אנחנו נצטרך להמשיך לעמוד על המשמר, להמשיך להיות חזקים ונחושים, להגן על עצמנו ככל שידרש. זה נכון לא רק מול איראן, זה נכון גם מול זרועות הטרור של איראן, שבהם פגענו באופן חסר תקדים. עשינו זאת בעזה, עשינו זאת בלבנון, בסוריה, בתימן, עשינו זאת במחנות הפליטים ביהודה ושומרון, עשינו זאת בכל מקום. חיסלנו הדף, את הנייה וסינואר, יחד עם רבים מראשי החמאס, בעצם כמעט כולם, כל מי שהיה שם בטבח הנורא, אני חושב שנשאר עוד אחד, גם הוא יחוסל. השמדנו אלפי מחבלים ואין ספור תשתיות טרור. החזרנו את כל חטופינו מעזה עד האחרון שבהם. אף אחד לא האמין שנעשה זאת. אני האמנתי. אמרו לי, ראש הממשלה, חייבים לוותר, אל תיכנס לרפיח, סיים את המלחמה, נביא את החטופים, נמסגר את היציאה שלנו מעזה כניצחון. אני לא קיבלתי את דברי ההבל הללו. אנחנו נכנסנו לרפיח, נכנסנו לעיר עזה, בניגוד לדעתם של רבים, והחזרנו את כל החטופים עד האחרון שבהם. ולא רק זה, פוצצנו את הביפרים, חיסלנו את הצורר נסראללה, מנענו את פלישת כוח רדואן לגליל, השמדנו את הרוב המכריע של 150,000 רקטות וטילים שנסראללה בנה כדי להחריב את ערי ישראל. אתם זוכרים מה אמרו לנו? אם ניכנס לקרב עם חיזבאללה, יהיו לנו עשרות אלפי הרוגים, המגדלים יפלו בתל אביב, בחיפה, בירושלים, בבאר שבע, ערי ישראל יהפכו לאיי חורבות. אתם זוכרים את זה? אני לא קיבלתי את זה. אנחנו נלחמנו בהם, ועוד איך נלחמנו בהם. תפסנו גם עמדות מפתח שלהם, כמו הבופור, שמהם חיזבאללה איים במשך שנים על יישובי הצפון, בעצם על המדינה כולה. ובמקביל עשינו דבר נוסף.
הקמנו רצועות ביטחון עמוקות סביב מדינת ישראל. עשינו זאת בעזה, בלבנון, בסוריה, שם אגב חיסלנו את כל הנשק של צבא אסד, שהיה חוליה מרכזית בציר הרשע. ואני רוצה להבהיר, אנחנו נשאר ברצועות הביטחון ככל שידרש כדי להגן על המדינה שלנו. כי אחרי ה-7 באוקטובר קבעתי עיקרון פשוט. ישראל לא תאפשר לארגוני טרור לחנות על גבולותינו. לחתור במנהרות טרור לתוך שטחנו. להיערך לטבח קרוב לאזרחינו. היום לוחמי צה"ל הגיבורים חוצצים בין המחבלים לאזרחינו. ובעצם מה שעשינו, שינינו את כל תורת הביטחון שלנו. שינינו גם את עצמנו. פרצנו את מחסום הפחד. אנחנו יוזמים, אנחנו תוקפים, אנחנו מפתיעים, ואנחנו הולמים במבקשי נפשנו. ישראל חזקה מאי פעם, וציר הרשע של איראן חלש מאי פעם. ואם מישהו היה אומר לכם, בתחילת המלחמה, שאנחנו נשיג את כל מה שפירטתי, ולא פירטתי את הכל, הייתם אומרים שהוא עוזב בהקיץ. טוב, מדברים, מבטיחים. לא. עשינו את זה. והיום, אחרי שהשגנו את כל זה, יש מי שרוצים למזער את זה, לבטל את ההישגים הכבירים שלנו. ואני אומר לכם, אנחנו הולכים להשיג עוד הרבה דברים גדולים. אנחנו נוסיף לסכל איומים במרחב, אנחנו נבנה בריתות חדשות עם המדינות באזור ומחוץ לאזור. אנחנו נבטיח את העצמאות החימושית שלנו, זה עוד עיקרון שקבעתי, ואני שם שם 350 מיליארד שקל תוספת לתקציב הביטחון. אנחנו נפתח טכנולוגיות שפורצות את גבולות הדמיון, ואנחנו נהפוך את ישראל למעצמה חזקה עוד יותר. כי החוזק שלנו הוא מפתח לעתיד שלנו. הוא מפתח לביטחון שלנו, הוא מפתח לכלכלה שלנו, הוא מפתח לבריתות שלנו, כי בריתות עושים עם החזק. וישראל היום היא מדינה חזקה מאוד. והיא חזקה תודות לכם, אזרחי ישראל. אני רוצה להודות לכם על העמידה האיתנה שלכם. אני רוצה להודות לכם על הגיבוי שאתם נותנים לממשלה, על הגיבוי שאתם נותנים לי כראש הממשלה. ומעל הכל, אני רוצה להודות ללוחמים וללוחמות הגיבורים שלנו, בסדיר ובמילואים, בים, ביבשה ובאוויר, בצה"ל ובכל זרועות הביטחון. אין כמוכם, גיבורי ישראל. יחד נמשיך לעמוד, ויחד נמשיך לנצח. אל תירא עבדי יעקב, ואל תיחת ישראל. יחד בעזרת השם, נבטיח את נצח ישראל. Saudara, terima kasih Anda sudah mendukung pelayanan Fakta Israel dengan membeli merchandise dari kami. Anda juga dapat mengikuti tur ke Israel pada tahun 2026. Ham Israel Hai, bangsa Israel hidup. Salam damai dari Fakta Israel.